היי, אני צ'ופי. היום מלמד אתכם איך לחבר את האתר שלכם למערכת. דבר ראשון, נכנסים לאזור האישי ובוחרים באתרים שלי. מזינים את כתובת האתר ובוחרים לו שם. לאחר מכן מזינים את מפת האתר או מבצעים זיהוי אוטומטי. לוחצים על הוסף אתר. עכשיו נחבר את ה-API. בוחרים את הפלטפורמה בה האתר בנוי. במקרה של וורדפרס מורידים את התוסף. מעלים את התוסף לאתר ומפעילים אותו. בהגזרות האתר נכנסים לצ'ופי SEO API. מעתיקים את הקוד הסודי ומזינים אותו בחיבור האתר. בודקים את החיבור ושומרים. עכשיו עוברים לחיבור ה-Search Console וגוגל Analytics. וזהו, סיימנו. האתר מחובר באופן מלא. בהצלחה, ואני כאן תמיד לעזרה.